בעזרת השם, נעשה ונצליח. יש דבר שהוא נקרא החוט המקשר. מה זה חוט המקשר? בדבר שמתאים כמעט לכל חגי ישראל, לכל העניינים, לכל התוספות, אפילו כמעט לכל המצוות שיש לנו, שזה נראה שכביכול הקדוש ברוך הוא אף פעם לא אומר לנו, זהו, תרימו אמברקס, אתם עשיתם בסדר, עשיתם מספיק. תמיד הוא בא בכביכול עוד, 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 ונסביר מה הכוונה. עכשיו אנחנו למשל נמצאים בחג סוכות. חג סוכות, יש לנו מצווה בכל רגע לבוא ולהיות שמח. כמה זמן? בסוכות ישבו שבעת ימים, שמחת בחגיך והיית אך שמח. זה נראה שככל שעובר עוד יום ועוד שעה ועוד רגע, ביום הניסיון עולה וגודל, ולא מספיק מה שכל היום הראשון היית שמח. לא מספיק מה שכל ליל שני, וכל יום שני, וכל ליל שלישי, וכל יום שלישי. אתה צריך להיות בשמחה ושמחתם לפני השם אלוקיכם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא בא ואומר לנו, אתה יכול עוד, אתה יכול עוד, תעשה עוד, וכו' וכו'. זה בעצם גם הישיבה בסוכה היא זכר לענני הכבוד, כמו שבאנו ולמדנו ואמרנו, וזכר לענני הכבוד בעצם היה ענן שהיה הולך לפני כל העננים ומיישר להם את הדרך. אם היה בקעות, היה ממלא אותם, אם היה הרים, היה מיישר אותם. ובעצם כדי שעם ישראל ילכו, בדרך, בדרך נלך, לא נטה ימין ושמאל, לא צריכים לבוא ולהטות. למה הקדוש ברוך הוא חסך להם את כל התרחה הזאת? מה הבעיה? תתאמצו קצת, תתעייפו קצת. למה לא? הרבה פעמים בן אדם רוצה שהילדים שלו ישנו. מה הוא עושה? מעייף אותם כל היום. למה? אומר מה, יגיע הלילה, יתחילו לעשות לי שירים, ריקודים. אין לי כוח, שיתעייפו קצת, שילכו, יעלו שמיים, ירדו תאומות, זה בסדר. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שעם ישראל כמה שיותר יבואו ויתאמצו בעניינים גשמיים, עד כדי כך שהמדרש אומר שענני הכבוד היה ענן מלמטה שהיה ועשה אתכם על כנפי נשרים. אפס מאמץ בעניינים גשמיים. אבל בעניינים רוחניים, המקסימום. מה זה המקסימום? אומרת הגמרא, התורה לא נקנית אלא באדם שממית עצמו עליה. התורה לא נקנית אלא במי שמקי את החלב שינק משדי אמו. אדם כי ימות באוהל, אוהלה של תורה. גמרא בעירובין כ"א, כ"ב, אומרת, התורה לא נקנית רק במי שמתאכזר על בניו כעורב, עד כדי כך. מה זאת אומרת? לא הכוונה מרביץ להם, אלא הכוונה שהוא סומך על השם שידאג לבנים שלו, שיפרנס אותם וכו' וכו', והוא יותר שוקע בלימוד. זה דרגה של הגאון מווילנה ועוד לקדושים אשר בארץ המה. אנחנו רואים מה שהגמרא אומרת בגיטין, שריש לקיש לפני שהוא בא ונפטר, הוא אמר, לא השארתי כלום, אבל השארתי קאבה דמוריקה, איזה כמה עלים של פיטרוזיליה, של כוסברה, ועל זה הוא הצטער ועזבו לאחרים חלם. חבל, באתי והשקעתי בעולם הזה במקום להשקיע במשהו רוחני, זה נקרא ועזבו לאחרים חלם. זאת אומרת, אנחנו רואים שכמה שבן אדם משקיע בעניינים רוחניים, אז הקדוש ברוך הוא מוריד לו את העניינים הגשמיים. כמה שבן אדם לא משקיע, אז בעצם זה עובד לו בעניינים הגשמיים, וזה בדיוק מה שהיה במדבר. המן ירד לעם ישראל במדבר. אומרת הגמרא בסוף מסכת יומא, איך זה היה המן? תלוי מי היית. אם היית צדיק, המן היה לך עוגות. המן היה לך כמו לחמים, לא צריך כי אתה יכול לבוא ולאכול. אבל אם האדם הוא בינוני, אז זה צריך לעבור איזה תהליך אפייה. אם האדם הוא רשע, הוא היה צריך לטחון את זה. או לדוחו בפרור, לטחון, לפורר את זה, זה כמו אבנים. למה? כי פשוט, אם אדם הוא רשע, לא מנצל את כל הזמן, אז לך עכשיו, אפילו את המן שיוחד מהשמיים, אתה צריך לטחון ויגרס בחצת שיניו. אבל אם האדם הוא צדיק, נחסוך לך את כל העמל הזה, נחסוך לך את כל הדברים הללו. במה דברים אמורים? הרבה פעמים, ברוך השם, בן אדם בא ועושה דברים, ועושה ועושה וכו' וכו', אבל זה כנגד זה עשה אלוקים. מה זאת אומרת? כנגד מה שהוא עושה גם דברים רוחניים, הוא עושה גם דברים גשמיים. וחז"ל באים ואומרים, כל המקבל על עצמו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. מה זה נקרא מקבל על עצמו עול תורה? אתמול הגיע אליי יהודי אברך אחד, אמר לי, תקשיב, יש לי הרבה בעיות. אמרתי לו, תקבל על עצמך עול תורה. הוא אומר לי, אני מקבל על עצמי, קבלתי על עצמי עול תורה, אני בכולל, אני יושב, אני לומד, אני מתמיד, אני זה, אני זה, אני זה. אמרתי לו, כן, הוא אומר לי, אפילו אז, הוא נכנס גם אפילו לרעיון של שבע דפים, של ארגון בעזרת השם, ביום, אמר לי, הנה, קיבלתי על עצמי עול תורה. למה לא עובר ממני עול מלכות ועול דרך ארץ? כתוב במשנה, ויש לו בעיות וצרות ופרנסה ועניינים. טוב, אמרתי, אני אעקוב אחריו קצת.
עקבתי אחריו, הייתי שם כמה שעות באותו מקום, ואני רואה שפתאום ברוך השם יש לו זמן לדבר ולפטפט וללכת ולטייל ולעשות ארוחות, כל ארוחה שעה, שעה וחצי, ולשתות יינות וסיגריות וטיולים, אבל הוא עושה שבע דפים. לוקח לו 3.5 שעות ביום. אז זאת אומרת, מתוך ה-24 שעות, תוריד, נשאר לו 20.5 שעות לכל מה שהוא עושה. זה לא נקרא לקבל על עצמו עול תורה. למה? לקבל על עצמו עול תורה זה עול שאתה לא מפרק אותו מעליך. ויהיה שכמו לסבול, ויהיה למה סובד, זה יששכר, אתה לא מפרק. אדם יכול מדי פעם לבוא ולהשתחרר, אבל מיד ויחזור לתלמודו. זאת אומרת, הנושא הזה של קבלת עול תורה, זה לא רק אדם שבא ועושה איזה משהו מסוים, איזה דבר מסוים. כל מה שאדם עוד יכול עדיין להיכנס לעולמה של תורה, והוא לא עושה, באותו רגע הוא פורק מעל צווארו עול תורה. שמצילנו. זה לפעמים אפילו ברגעים מסוימים, לפעמים אפילו בדקות מסוימות. וכנגד זה כמובן כל מה שאדם יכול לעשות לא רק בלימוד העצמי שלו, אלא גם בעשייה של הדברים, בזיכוי של הרבים, בפעולות, לבוא ולעשות הלאה והלאה, אז זה גם. יש סיפור מדהים שראיתי לפני יומיים על הרב מפונוביץ'. הרב מפונוביץ' שהקים את האימפריה הגדולה של ישיבת פונוביץ', לפני כן הוא בא ודיבר עם כמה וכמה גדולי ישראל שהיו בטוחים שהוא השתגע ממאורעות המלחמה. הוא לא היה בשואה, הוא ניצל כי באותו זמן הוא ברח מארצות אירופה, אבל הודיעו לו שהבנים שלו נשחטו, אשתו נשחטה. ודרך אגב, יש משפט אחרון שאשתו אמרה, אחד מהניצולים שמע את זה לפני שהיא נטבחה ונשרפה, היא אמרה, הקדוש ברוך הוא יודע את מי להציל. הוא הציל את בעלי כי צריך אותו בעולם. אותי פחות צריכים. זה משפט אדיר שמראה את ההבנה הגדולה שלה ואת האחה הגדולה שלה לבעלה הגדול. וכשהוא בא ואמר לה, הרבה מגדולי ישראל את הרעיונות שלו אז באותה תקופה, הרבה מגדולי ישראל חששו לשלומו שחס ושלום הוא איבד את שפיות דעתו. החליטו לשלוח לו פסיכולוג. כי חשבו שחס ושלום על הצד שהוא איבד את שפיות דעתו, הוא יכול להיות חלילה מסוכן לציבור. כי לוקחים אותו בדמות תורנית, אחד מגדולי ישראל, אבל פתאום שלחו לו את אחד מהפסיכולוגים הכי בכירים שהיו אז בארץ. והוא בא ודיבר איתו בצורה, אחר כך הוא יצא אחרי שעה וחצי מופלא ומופתע. הוא אמר, היהודי הזה זה האדם הכי שפוי שאני מכיר וראיתי בימי חיי. אבל מה? עולם השאיפות שלו גדול פי כמה וכמה מכל האנשים שאני מכיר בימי חיי. מצד אחד הוא הכי שפוי, מצד אחד הוא הכי שואף. בדרך כלל זה לא כל כך מסתדר. אם אדם הוא ריאלי, איך אתה שואף להפוך את העולם? אבל זה מה שהיה הרב מפונוביץ'. ממש כמה שנים לפני שהוא נפטר, מי שהיה בישיבת פונוביץ', יש שם הרחבה לפני שנכנסים לישיבה. הוא הקים, המטרה שלו הייתה להקים ישיבה של 800 בחורים, הוא כבר ראה וכו' וכו', איך הישיבה באה ומתעצמת, והיה הרבה יותר. כי חוץ מהישיבה הזאת, הוא הקים גם בית יתומים לכל הילדים של הניצולי שואה, ולכל הילדים היו כאלה שהגיעו מאיראן, ילדים ספרדים, ילדים אשכנזים, ולא משנה מה, בא וקיבל את כולם, ולקח על עצמו את העול של כולם. אחרי זה, בא והקים עוד דבר ועוד עניין, וחדר אוכל, ולדאוג לנזקקים, לאנשים ולבני תורה, והקים מושב זקנים, בתי אבות פונוביץ', והקים בית קברות, חלוקה לפונוביץ', ושכונה מסוימת שם, שכונת פונוביץ', שיבואו וידגו למקומות, לנזקקים, הקים והקים והקים. וכשהוא נעמד שם והסתכל על כל האימפריה שלו, אחד מהתלמידים שלו שמע אותו, אומר לו, לעצמו, איי, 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 בשמיים אני אתן את הדין על זה. בשמיים אני אתן את הדין על זה. תלמיד אמר לו, מה, הרב, הכל בסדר, מה? אמר, אני אתן את הדין. אמר לו, על מה הרב ייתן את הדין? תסתכל איזה אימפריה, הקמת אלפי תלמידים. אמר, אני אתן את הדין שרק את זה עשיתי. אמר לו, הרב, מה אפשר יותר? אין לך יום, אין לך לילה. אתה בקושי עם המשפחה, אתה בלי כלום. עוד לפני מאורעות השואה, הוא היה מטייל בכל העולם, מפיץ תורה, שיעורים, זיכוי הרבים, הולך, חוזר, ימינה, שמאלה. הייתה לו ילדה קטנה. בת 3, פעם אחת אחרי שהוא חזר עם המזוודה שלו, מהגלות הארוכה, הילדה באה וחיבקה את המזוודה, ואמרה לה מזוודה, מזוודה, מזוודה. מתי פעם הבאה שאת הולכת? היא התכוונה שהמזוודה הזאת, היא כמה שעות פה תהיה, ואבא הולך איתה ביחד.
ובעצם זה היה כל המטרה שלו. אז שאלו אותו הרב, איך אתה אומר כזה דבר? איך אתה אומר כזה דבר? אז הוא אמר להם, אני מכיר את הכוחות שלי. אני יכול, אני מסוגל, ואני חושב שלא מיציתי את הכוחות שלי לגמרי. וזה הטענה עליי, ואני בטוח שאני אתן את הדין על זה. אי אפשר להבין את עולם המושגים הללו, אבל זה בעצם המטרה הזאת, אם אנחנו נשים לב, בחנוכה, נפסק הלכה, מוסיף והולך. אדם יש לו נר אחד. תסתדר, תדליק נר אחד כל יום. לא, מנר אחד, נר שני. נר שני, נר שלישי. מוסיף והולך, מוסיף והולך, מוסיף והולך, מוסיף והולך. כל הזמן, כל הזמן, מוסיף והולך. מוסיף, למה מוסיף והולך? תסתפק באחד, לא. אותו דבר בפסח. כל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. מה מרבה? הרי מספיק לבוא ולהגיד, מה העבודה הזאת לכם, אם זה כמאמר הרשע, או מה זאת, את פתח לו לבוא ולהגיד, מה נשתנה, זהו, פתרתנו מלומר מה נשתנה. התשובת הרשב"א ידועה, למה לא באים ומברכים על ההגדה, מכיוון שאין לה שיעור כי אפשר לצאת במילה אחת. אז למה כל המרבה? התשובה היא, ביהדות אף פעם לא מסתפקים במצב שהוא האדם קיים. תמיד אדם יכול לבוא ולחשוב מה אני עוד יכול לעשות. אפילו שעשיתי, אפילו שכבר אין לי זמן, מה אני עדיין יכול לבוא ולעשות. ובאמת שאני לצערי מדבר עם הרבה אנשים, אפילו בני תורה, אפילו אנשים שמונחים בתורה. הרבה אנשים תמיד מרוצים. אתמול הייתה לי שיחה באיזה מקום על זה, מרוצים מהמצב הרוחני שלהם. הכל בסדר, ברוך השם, אני בכל הלילה לומד. אתה אומר לו, אתה יכול לתרוק את עצמך עוד קצת, אתה יכול הרי. ללמוד קצת יותר. אומר לו, אני בסדר, אני לומד 8 שעות, הכל בסדר. אבל אתה יכול לקבל על עצמך עוד שס, אתה יכול לקבל על עצמך עוד שכן. עזוב, לא נראה לי. דיברתי אתמול, וזה אחד שהוא, ברוך השם, הוא יושב, לומד. הוא אומר לי, אני לומד עמוד אחד ביום. הוא היה בחור ישיבה, מצטיין, ונבחן, ומבחנים, ולומד שס. היום אומר, אני לומד עמוד אחד ביום, וגם זה בלי שילחיצו אותי. אם מלחיצים אותי, אני גם את זה לא עושה. זה בן תורה. עמוד אחד ביום. לא חוץ מזה עוד דברים. זה עמוד אחד ביום. זהו. מהבוקר עד הערב. לא שמונה שעות. מתי שיש לו, מתאים לו. הוא יושב ולומד. אבל מה שהוא לומד זה רק עמוד אחד ביום. במילים אחרות זה לא שהוא לומד באמת 8 שעות. במילים אחרות זה לא באמת שהוא מנצל את 18 שעות שיש לו הפנויות. זה מתאים לו. מה זאת אומרת? יש לכל בן אדם לפחות 18 שעות פנויות. אם לא 18, 15, 16. אבל האדם אוהב, עזוב אותי בלי לחץ. ואז מה קורה פתאום? מלחיצים אותו מתביעות, מלחיצים אותו מחובות, מלחיצים אותו מבנקים. ולהם הוא לא יכול להגיד בלי לחץ. להם הוא לא יכול להגיד, בנק, מה אתה רוצה ממני? אתה גובה ממני $2,000 בחודש, אני יכול רק $1,000. הבנק לא שואל. והמשנה מבטיחה לנו, מקבל על עצמו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. לכן אני תמיד אומר, כמה שיותר תלחיץ את עצמך בעניינים של תורה, תבטל מעל עצמך כתרוגים ותביעות ובעיות, הרי את הלחץ הזה יהיה לך. מה אכפת לך שבזכות לחץ כלשהו, אתה עוד תרוויח שס בשנה? את הכאב ראש ואת הבלגן ואת האי שינה בלילה, יהיה, אם נגזר יהיה. אז מה אכפת לך להרוויח על ידי זה עוד איזה שולחן ערוך בשנה? עוד איזה משנה ברורה? עוד איזה משהו? עוד איזה הקמה של תורה? עוד איזה זיכוי הרבים? עוד איזה שיעור? אם נגזר על האדם גלות, אז יגזר עליו לעבור דירה, פתאום יעלה לו את השכירות. ישתגע המזכיר, יגיד לו, אדוני, אני מעלה לך את השכירות פי 2. מה פי 2? אני משלם $6,000, מה אתה מעלה ל-$12,000? כי נגזר עליו גלות. נגזר עליו ללכת. אז מה אכפת לך שהגלות הזאת תהיה על ידי זה שאתה תמסור שיעור ולא תצטרך לעבור את הדבר הזה? זאת אומרת, הנקודה היא כמה שאנחנו מתבוננים בכל העניינים של היהדות, בכל הדברים, בכל המצוות, תמיד תמיד מוסיף והולך, מוסיף והולך, מוסיף והולך. אף פעם לא לבוא ולעצור בדבר ההוא. כתבת ספר אחד, למה לא יכולת לעשות 2? למדת דבר אחד, למה לא למדת פי 2? אני זוכר הרבי מלובביץ' הגיע אליו פעם אחת אדמון ספרה. אמר לו, הרב, אנחנו היום בדינר של חב"ד, אני בא ותורם לישיבת חב"ד $1,000,000. אמר לו הרבי מלובביץ', 2 מילים. ומה עוד? מה עוד? בסדר, תרמת, חזק וברוך, זהו. מה עוד אתה יכול לעשות למען התורה?
מה עוד אתה יכול לבוא ולעשות? וקרבנו ואמרנו את המדרש הזה אין ספור פעמים. יכל להחזיק תורה, יכל להקים תורה, ולא הקים, ולא החזיק, ולא עשה, הרי הוא בכלל ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת. ומה בן אדם יגיד? כן, אבל אני ביחס לאחרים, הם לא עושים כלום. הם לא עושים כלום. אני עושה, אבל זה בדיוק הנקודה. הם לא עושים כלום, הם מסכנים. הם לא מבינים כמה הדבר הזה חשוב. אתה כבר עושה, אתה מבין כמה חשוב. למה אתה לא עושה יותר? או, כבר אני לא יכול, אני כבר משתגע, אני כבר לא מסוגל. תחשוב, אם לאדם נגזר השיגעון וכבר מגיע אליו השיגעון, בוא נחשוב איך אפשר להמיר את השיגעון הזה בשיגעון תורני אחר. השם יזכנו. את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשונות ליבם לטובה ולברכה. שבכל מה שיפנו, יזכירו ויצליחו. יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן. ולברכה, שבכל אשר יפנו, יזכירו ויצליחו. יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן.